אוקיי. היה לכם משהו אח של סיכום? גומר לי ברוך שם את המיימר, נעשה סיכום, ואחר כך אנחנו נלמד מיימר של הרבה, ומלוקת בייס, טונר בונה נר חניקה. זה מיימר של טוב שיהיה לה מתחילה סרב אמר את זה. מוגה יוצא, זה במלוקת, מלוקת חיל בייס. מי שיש לו על השנים, אז טוב שיהיה לה מתחילה. מה, אני חודר על מים במתחלה, סיכום קצר כזה. הוא מחלק בנס של פסח ונס חניקה. פסח הוא יותר גופני, עצור למשיבת הגוף. חניקה הוא יותר רוחני, עצור לתדת. כיוון ביקשה לשכיח אותו לסכו, ימשיך לרצינכו. בעצם, יש פה שלוש דברים שמה שהיה בחנוכה. זה סיכום הכל יחד. גם אמרו שהרב מרגיש חזק את זה, רב הקודם. הם רוצים לבטל את הלכוס בתוירה, הרוח נייס, תוירה נצטרך אכפת להם, יש לי פרטים, זה נמד אחר כך. אבל בואו נקלו לי, הלכוס שבתוירה, ותויר אימיץ את עצמו, גם גופני. מלחמה, גם גופני מלחמה, היה, אבל... עיקרון להמשיך של את הרוחנס. רוחנס עצמו על קושי. אפילו תויר אימיץ לא כל כך איפת להם. הוא היה רוחנס שבתויר. בפסח, גם שום הרי, בלה שהוא שם גם רוחנס. נפלו ב... הם תשארתים את... מה שבועט יותר זה על הצול הגופן, שיבל גופן, הצול הגופן. שבגולה, מה היו אלה מה זה? איך היה גולה? בגלל שהוא יטוי סיסורה, או מה שקורה, גולה למטה, זה מה של גולה למעלה. הוא יותר גיל ללכוס. כמעט יגולה. קודם כל זה צמצום, הלם, הלם הסטר של ללכוס. למולה, לגיל הלכוס. מה היה גיל הלכוס? גיל הלכוס הוא מצד המידס, זו, זה מה שכתוב שנגע בסיס העובד, בסיס אברון, בדלג על ההורים, בקפסול הגבוה שהולך על תיס מצרים, שזה העובד. זה, עבור השם הוויה, מילי אלפין. מילי אלפין. מילי אלפין, כידוע ששם אפסג מהבן, אפסג מהבן, מה זה שייך למידס? אבא זה חוכמה, סג זה בינה, ומה זה מידס? מבן זה מלכוס. אז שם מה? מי לשם מה? שייך למידס, כי מדבר פה בחיס אובס, מה זה בחיס אובס? שם מה? שם מה זה מילי אלפן? מילי אלפן זה מראה על הצמצום. כי באלף יש יהוד, אבל היהוד יורד עד לנצח. וזה רואים שהאלף הוא... מתחיל מכף שמאל, שזה גבורה, שום זה גבוה, מתחיל עד למטה, שזה צד הימין, נצח. אם אנחנו מחלקים את הספיר על פי הקווים, ג' קווים, אז נצח זה בימין, גבורה זה בשמאל, גבורה זה למיילת, נצח זה למטה, אז א' מתחיל למעלה בשמאל ויורד למטה, נצח. יש שני יהודים למעלה ולמטה, שזה גם כמר על היהוד, זה מתחיל מיהוד ואחר כך יהיה. וכל הספירס. הנמי לקים שזה מידס רק, מתי שיש גילו יותר גבוה, כמה שגילו יותר גבוה, זה יהיה רוחני. אבל פה היה גילו של המידס, המי לזה התבטא יותר בגוף. חניקה, זה היה, תויסי סעור בחוכמה. וזה מתגל עד השם עין בייס, שם הבאי במילה יהודים, יהודים במהמרל הוא יותר גבוה. זה חוכמה. מה זה? זה התבטא ברוח נינה ליותר, זה נצוח נדף.
יוצא פה שחניק יותר גבוה מפסח מבחינה זאת, כי בואו נדבר. מה שמתגלה בחניק? זה בעצם כל המאמרים יוצא ככה, על כדי שמונה, פסח זה שבע ימים. שבע ימים זה שבע סימאי ההקף. חניק זה שמונה, שמונה זה למעלה משתל שלס. והווה יגיע חושקי. נראה הוויה, והוויה יגיע חושקי. אז זה שם הוויה. שם הוויה של מייל המשתל שלס. בגלל שתוכל להיות את החושך, צריך להיות אור יותר גבוה. חניקה מייל אור יותר. אז פה בשיימס, פייסבוי מילר שמה, חניקה שם הוויה מילר אב. מילר זה יתבטא בעניין רוחני יותר, כי זה עניין יותר גבוה. יותר בפרוטיס, כי שער, וחוכמה, דווקא חוכמה, בכלל אבא יותר גבוה, שאומר לי שאתה חוכמה, אבא חוכמה, היה מלחמה, הפילוסופיה יבונית, שהם לוקחים רק דברים שהם מתקבלים בשכל. מה שלא מתקבלים בשכל, זה היה כל המלחמה, הם אמרו, בסדר, אתם חכמים, חוכמה סכם רסכם, אולי נעמים, תוירת, מאוד יופה, הכל טוב בסדר, יופה. אבל כל הביטל, ססר, שכל וישס. אני מבין, בסדר? קליפה יש לו בעיה עם ביטל. הוא אומרה שביד בביה לסלי. כמו בגיטן. קליפה אין לו ביד בביה, ססר. צל לא צל. צל די מקיף. מקיף לחי יש להם, אבל מקיף די חי נעלם. לא, כי חי גם כן יש משהו קצת ישס, קצת אינטרס אישי. שידה אין כלום, שידה ישידה ליחדוך, תכלס לביטל, קליפה אין לו את זה. אז כל מה שזה גובל שכל, אז הכל בסדר, אז הקליפה גם כאן מסתדר. לא, הוא חלק מאוד מאוד יפה. לא שומע. אה? מה אתה אומר? לא שומע. עוד הם הסכימו לתוירת, תוירת יופה, עד הרבה הם התפעלו מה תוירת, תוירת חוכמה מאוד גדולה, כי חוכמה סכם ברסכם, ראינו עמי. אבל הביקל, זה קליפה לא יכול לעכל. זה כל קליפה, מה זה קליפה? קליפה זה ישר, זה כל הקליפה. ביקל זה הפך של קליפה. שכל זה לא הפך של קליפה. יש שכל בקדוש, יש שכל בקליפה גם כן. אבל שניהם זה שכל. ביטל אין בקליפה, זה קליפה, מה זה קליפה? קליפה, זה הפך של ביטל, זה בלי קליפה. אז כל מה ששכל, אז יש שכל, זה קדוש, יש שכל, זה קליפה. אבל ביטל, אז יהיה לו חמור. אז הם הסכימו, מה שיפי שכל. נותן לו דוגמה, בוסר מחול, כי בוסר מחול הזה, נגד השכל. מה פתאום בוסר מחול, חוקים, כמו שגם מרגישים. מה שמדגיש עם חיקי הרצנך הוא חוק. אבל צריך הם מסכימים. ופה יש משהו מעניין, גם הם הסכימו, הם אמרו, ממש בהתחלה, לא ממש בהתחלה, אבל לא קורה בהתחלה, הם הסכימו במציאת הבורא. הם אמרו פה ארבע דברים. זה הסכימו, רואים מה, אפילו אפילו בשכל, שקליפה שמנגד לרכוס כל, אבל הם הסכימו, הם הבינו, ואימא שפילוסופיה לא ימיני דובר אלה יודעים מה שיודיע על פי שכל אנושי. מה אומר שכל אנושי? מציאס השם, אחדוסוי, קדמן ונצחי. ארבע דברים. וגם שכל מחייב. לא מסכל מחייב, בגלל שזה דבר פשוט מאוד, גם גוי יוכל להשיג את זה פשוט בשכל. גוי באמת גויים שהבינו את זה. ולכל לא יש אריסטו. כל מה שכתוב ברמב״ם בתחילת יסוד דעת תורן, אך זה שם, עוד במוירה מביא את זה עם שם אריסטו. אריסטו גם כן בשכל הבין אבדת השם. מה זה אבדת השם? זה לא אבדת השם של אבא שם טוב. אבל אבדת השם
שתי דברים. א', הקדוש ברוך הוא אחד, אין שתיים, ואחד שהוא לא מורכב. ואם יהיה לו... עוד פעם, איזה ארבעה דברים הם מסכימים? רק בדרך מציחו. מציע את השם, אחדו סוי, אני עוד קורא את הלוס בדרך מציחו. מציע את השם, אחדו סוי, קדמן וניצקי. זה ארבע דברים. באחדס קוראים שתי פרטים. אחדס שאין שתיים, לא חווי יכול. באחדס שלא מורכב. וזה הכל השכל מחייב, לא מהשכל מחייב הזה, כי זה מאוד פשוט. קדמון, איך יכולים לקבל? קדמון. תקשיב, תקשיב. זה בעצם חמש פרטים, חמש דברים, שהם בעצם נקודה אחת. זה השכל מחייב, לא מהשכל מחייב. זה השכל מחייב, אין דבר איזה עצמו. זה שכל פשוט. יש המשל שכתוב בקוזי, בכל סלבובוס, אדם ימצא מכתב מול החוכמה, כרוזים, אף לא נופל, החוכמה מאוד גדולה. עוד אף אחד לא יחשוב שמישהו שופך פה דיוי, נשפך פה דיוי, ומדי נעשה מכתב. זה מישהו כותב, לא? אין כזה דבר מעצמו, זה כל אחד מבין. יש כזה אוילם נפלא, הכל מדויק בתכלס, וכל מה שעמד הידע יותר, יותר רואים את הדיוק ואת הפלוי, פלויים שבבריאה, וזה לבא, לא יכול להיות לבא. וכל מה ש... אלה המעזמן, גם המדעים מעזמן, לא מבינים את זה. הטבע הוא חכם, הטבע מאוד חכם, כך מלמדים. יש להיות, אין כדי דבר בכלל. הגוי מבין את זה. הוי גויים שבינו את זה, יברוי שם, אריסטוף. גוי? הפלטון, אריסטו, אתה לא מבין את זה, וגם אתה היה מדי, יש מדענים שמבינים את זה. אז יש בו אלוהים, איינשטיין אמר מפורש שיש בו אלוהים. והיו הרבה, הרבה מדענים, קוטים מפורש שיש בו אלוהים. קשה להם לעבוד בזה, הם קוטים מהם עצמם, לא מתביישים. כי הם חייבים אותם לשם את התחן שלהם, לא רוצים. ככה יותר קל להם ככה. זה ידוע מפורסם, את מתרחשים לזה. ככה זה אנשים. תסתכל פה מה שקורה היום, כן? כל השמאל, כן? כל ילד מבין שכל השולם הזה זה פושט חיכי טוירה, זה צחוק. איך אפשר לעשות שולם? מה שאני אומר, שלא יצא לאף מדל הארג, זה מה שאומר, אומר זה מפורש. שולם, איך אפשר לעשות? שתי אמנו שמרבים, שניהם רוצים שלום, וצריך לדעת, נמצוא את הדרך. בסדר. אבל זה, לא זה, לא זה פה עם עושה. הם לא רוצים ליצור דרך, הם לא רוצים לאף מדל הארג, כל מודל מפורש. כל ילד קטן יוכל להבין את זה. ויש פה מדינה שלמה של עשרות שנים מדברים על שלום, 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 כל השמאל. מבינים שטחים שזה ילד מבין את זה. שזה לא יהיה שם שלום. אם הגענו להם את התיומון ליותר לגבון מאוד פשוטים. גבון שכל שכל אנושי מבין את זה. אבל מה, יש שויכל, השויכל יעבר, באנדם יוכל לדבר שטיות ובלים, ולהציע על זה ולצעוק על זה וללחום על זה, אז הדבר שהוא שקר וכוזר, טיפשי, טיפשי, רק בגלל הטייבה שלו. זה הטבע של אדם. ואדם, אין לו טיפת אמת, אז הוא... ככה, ככה, ככה הוא ללחם על השקר. ויציע את זה, זה לא יודע, יום יום. תראה מה קודם באמריקה היום, לא קודם ביידן. כל המבינים שהוא לא בכלל שייך להיף לראש ממשלה, לאמריקה. ובכל אותו. זה כל אינטרסים אישיים, בגלל סינה לטרום, מה שמולך שם, אני לא בכלל גם בקיע, אבל קצת אני יודע. כולם יודעים את זה, ולא רצים להודות על האמת. קבענו אם תצאו מה קורה שם. ואף אחד לא אומר, וברור שם לא, בין רגע, מה עושים לי פה? עושים לי טעות פה. ככה, אנו שמחן, וכל אחד בחם מהפרטים שלו. אדם בחם מהפרטים שלו, אדם חי בשקר בגלל הטיילס. הקינר, והסינר, והטייבר, כל מיני, מרצים את זה מלילה. אדם עובד את השכל. שכל ישר, מבין שיש בו אלוהים. גוי מציב על עובד אזור, כן?
תאר לעצמו גוי, שאף פעם לא לומד, עיקר וכל הזמן נמצא בשדה, ופשוט, פשוט, פשוט, מגיע למעלה, שם אותו, מה עם שם יצבנו, איך, מה עם אותו, מה עם אותו מקום שבוכי, אתה לא יודע, אתה עבד את זורה. מה אתה רוצה למד? אני עיקר אף פעם לא ללמדתי בית ספר, לא ידעי כלום. זה לא תשובה, כי על כוס זה שכל פשוט. יש אני דבר כזה, שכל הכי הכי פשוט. אדם לא רוצה לדעת, בגלל שזה מפריע לו, יעקב. והדעתים אותו דבר. בדקות. בעצם זה בגס, בעצם מי שאומרים, אפילו שאומרים מצוות. זה בדקס, זה טייבס, רק טייבס. הטייבס לא רוצה לראות את האמת, והאמס היא פושוט, פושוט מועיל. אבל לא רוצה לשמוע את האמת, זה הכל. אני פעם הייתי בלמדות, אני לא אצל הזמן לדבר על זה, אבל בקיצי אני מרץ. דיברתי שם אריך שלכם, חסיד, סדר שם אריך שלוש שעות ולחק. לא יש שם מישהו אחת, זה לא חלק. פתאום התחיל לצעוק, אני יוצא מכאן. אני הולך, אני הולך, איפה אתה הולך? אני לא רוצה לשמוע, אתה משכנע, אני לא רוצה לשמוע. אבל אני לא יודע, יש להגיד. אני לא רוצה לשמוע, אתה משכנע, אתה מתחיל, ואני לא רוצה להתחיל. אם אני משכנע, על אדרבה, אתה צודק או לא צודק, אני לא מכריח אותך, אני מסביר לך, לא מוציא אותך ללמוד. אמר לך, אתה לא משוכנע, לא, אתה כן משוכנע, אתה אמר, לא, הוא לא רוצה לשמוע. עוד להיות אותו דבר עם מיכון משפט הזה, לא מזמן. עוד להיות אותו דבר עם מישהו, אדם לא דעתי בכלל. דיברתי עם אותו הרביץ, שף בו שלושת רב, שף עבור כאן בכעס, אני נכנס, אני יותר לא נכנס אליך. מה קרה? אתה משכנע אותי. לא, אז אם שאלה אותך, בוא נשכנע, משכנע. לא רוצה. דיבורים פשוטים. מה פשוט? אחרי שם פשוט, יש כלל, אין דובר עושה את עצמי. כל הבריאה מורכב. כל הכובד, דל יסודיס, כן? מה שמורכב, צריך לעשות אותו. מי הרכיב אותו? וכאן אתה הולך לבגשמיס, כאן אתה הולך למעלה, למעלה, כל דבר יש לו סיבן, סיבן וסיבן, כן? אם יש מישהו, אתה הולך אבא ואמא. יש אבא ואמא, להם הוא היה אבא ואמא, להם הוא היה אבא ואמא, להם הוא היה אבא ואמא. יש עץ, או מישהו שם פה גרעין. מאיפה יש גרעין? בגלל שלפני הוא היו עץ. מה זה לפני? לפני, ולפני, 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 ולפני. וככה, בכל דבר, כל דבר זה סיבר וסיבר וסיבר בפצה. אם יש אלה מסיע, יש אלה מציר. אם יש אלה מסיע, יש אלה מבריא. וכן הלאה, הלאה, הלאה. עד שאתה חייב להגיע למישהו, איפה זה נגמר. גבול לא יכול להיות בלי גבול. גם זה חשב פשוט. כי איך יהיה בלי גבול? זה הכל דבר מוגבל. ממוגבל יש לך בלי גבול. אז חייב להיות משהו פה, איזה כוח, שהוא לא מוגבל, אין לו הכללים האלה. אף אחד לא עושה אותו. מחוי ומציאס. מחוי ומציאס. יעקב שברכי. עכשיו, אם יש מחוי ומציאס, עוד חייב להיות איכו. לא יכול להיות שתי מחוי ומציאס. כמעט יש שתיים. במוקם שנמצא א', לא נמצא ב', במוקם נמצא ב', לא נמצא א'. אז לא מחיר ממציאס. כי בב' לא נמצא. אז מה זה מחיר ממציאס? שנמצא גם, אז נמצא בכל מקום. אין נקודה שלא נמצא. ואם הוא נמצא, עוד מילא הוא קדמק, לא יכול להיות זמן שלא היה. הוא מחיר ממציאס. וכי אם שמחיר ממציאס, עוד גם נצחי. אין זמן שם, זמן הוא נברא. אבל אם יש בוירה, מציא את הבוירה, יש לך להתחיל באיזה מקום. עוד אותו בוירה, מחיא ממציא. מה שמחיא ממציא, הוא קדמה ונצחי. עוד מציא ואחדס וקדמה ונצחי, הכל אותו נקודה. אם יש, וחייב להיות, עוד הוא איכות. ואם הוא איכות, עוד הוא קדמה והוא נצחי. קצת דוגמה, זה לא דוגמה אמיתי, אבל קצת דוגמה, כן? אתה שואל, יש פה שולחן על שולחן, כן? ממותי זה פה? עשר שנים, כן? עד מותי זה יהיה? לא, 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 לא,
מי עושה את זה? איפה יש פה שולחן? מישהו בונה אותו, כן? אז זה מציאות שאפשר היא המציאה, זה לשון הרמב"ם. כל העולם אפשר היא המציאה. עכשיו, מה אתה תשאל? מתי נולד הכלל של המוציא מחווה ידעו לברעי? אוי, בגשמי, זה להבדיל, כן? 2-2-4, מתי זה נולד? יש לי, מתי זה יגומר? מי ימציא אותו? זה לא שאלה, זה שאלה טיפשית, לא מור, כי זה מחיר המציאס. אחד אחד בשתיים, שתיים, שתיים, ארבע, אף אחד לא המציא אותו, זה עובדה. מתי זה היה? מה זה מקדם? עד מתי זה יהיה? נצח נצוח. זה מחיר המציאס. מחיר המציאס, אף אחד לא המציא. זה הויו וזה יהיה. זה דוגמה מעולם שלנו, המחיר המציאס. אבל זה לא נכון. לא מדי לא נכון, כי זה כלל בשכל. שכל הוא נברא. אז גם השכל הוא נברא. מתי שנברא, כל הבריאה נברא שכל, כמו חברת העולם. אותו יש חוכמה דצי, וזה חוכמה דצי, זה יש להשאל חוכמה של כל המטה, זה הכל. זה לא גם מחיר המציאס. בגדרים שלנו זה מחיר המציאס. זה לא מחיר המציאס אמיתי. אין מחיר המציאס, זה רק הקדוש ברוך הוא. זה שכל מאוד פשוט, למה? לא חושבים? כי לא רוצים לחשוב. זה יותר נוח ככה, אותו היא חכמים שכן חשבו, אבל זה לא רוצו לחשוב, כי זה מחייב אותו. אולי ידעו את זה, התעלמו מזה ומשיך ללך. כדי שלא לפי זה אתה חי. איפה אני שואל? זה ברור? מי שלא הבין יגיד לא יתמייר, שאני אסביר את זה עוד פעם. הדברים ברורים? כן, כן, מובן. כן, כן, ברור. אשר זה גם הגויים הסכימו. אבל מה שלא על פסחל, זה לא הסכימו. שגור פרוטי זה כבר מפריע להם, כי בסחל, זה מסתדר, לא צריך נראה מה לעשות. נסתכל פה על הולם הזה, כל הולם הזה זה פה. לא מסתדר, כמו של גדול, לא קדוש. זה לא נכנס להם. חוקים לא נכנס להם. כי בדעב הם מבינים. כל גוי יכול להבין שכי בדעב זה דבר יופי. אתה תן מטריך שכי בדעב עם גוי, הוא יתפעל. שאידה לחוק, הוא יופי. מתנסה עם התוקים, מבינים את זה. זה לשבס. כן. יש להם גם כן, יום ראשון. פעם כן, פעם שבת, זה ממש. הכל בסדר. אפילו מצה ובסוג, גם אין אפשר להבין את זה להסביר לגוי, וגם זה יקבל. שטנס בוסר בחול, זה לא נכנס לך, מה לא טוב עם בוסר בחול? כי זה למעלה מסך, חוק. אז חוק שהם לא מקבלים. זה קליפס יום. איך ביטלו את זה? איך לא חמונה את זה? זה הנס, זה הנס חמיקה. זה הנס חמיקה, זה הנס חמיקה. ואז העיר השם של קדושה, זה לא שם רגיל היה, שמסביר, חוק מסתימור. זה ביטל שום אי ניקר את הצוין. ועבוי זה, חידוש שבנפש, חידוש שבנפש, שום אין, אין מנגר. סירס נפש, שום קליפה לא מנגר. שכל קליפה מנגר. מתווכח איתך, מגביר לך ככה, אתה מגביר ככה, אני מגביר ככה. בסדר. אומר לי, ולא אמיתי, אבל בכל זאת, הוא אומר משהו. זה לא נכון, בסדר, אבל הוא מתווכח. אם סירס נפש, אי אפשר להתווכח. אז זה למעלה, למעלה, יש חוכמה דת סירס. לעומת זה יש חוכמה דקליפה. יש שם של קדושה, יש טימת השמאמי. הרב הוא קודם מוסיף מה שיופי. לא חבים, נכס אל היכל, או שם כסף וזוהר.
מה לוקחים? כסף וזהב לוקחים. כשממון כסף וזהב, קוראים להם זהב שם. לוקחים שמן? גם עם שמן, תשפוך את השמן, מה זה נתם את השמן? רואים שהם רצו פה, הם רצו משהו לתם את שמן. הם לא לוקחו שם זוהר, לא יפת למה זוהר, לא יחיפשו, הם חיפשו רוכניס. חיפשו רוכניס, מה עושים? נתם את השמן. שמן זה חוכמה, להכניס שם שכל אנושי. הרב, חייל גוי שמקבל פקודה מהמפקד שלו, הוא מבצע לו קבלת עול, לא שואל שאלות, אז יש להם גם כן קבלת עול. גוי. זה לא קבול טוב, יש לי אידיאל. כל מסירת נפש, אבל הוא יכול לשאול יותר מדי, לא רק מקבל פקודה, הוא יכול לשאול על כל המתאבדים, שמוסרים את נפשם, לא שגיבשו אותם. בגלל שנבטיח להם אינטרס אישי. אינטרס אישי. כל פקודה, יש לו אידיאל מסוים, ובשביל האידיאל הזה, הוא לא לוחם. זה אידיאל. זה מה שרבי מסביר, על פשט השבוע, מה שהיה בשיחה המפורסמת, בחלק חוף, על הניסויין הקיידה. הרבה תרוצים, הרבה הוא שם תרס מאוד יופי. המסירות נפש היה בגלל זוהי נגד האידיאל של אברום. אברום היה כל אידיאל שלו היה לפרסם הלכוס. פתאום הכל נגמר לו, בקיידה, והוא לא שאל שאלה, הוא הלך על זה, הוא היה במים. מה רואים כאן? זה מסירות נפש. עכשיו זה עדיין במסירות נפש אמיתי. עד שכתוב בחז"ל להגיד שוהי נעים להם ממש. עד כדי כך. עליו, מפלגה זה כוח מאוד חזק. אידיאל זה אנשים אחרים, על כל המלחמות, על הקומוניזם, וכל האידיאלים שהיו כל פעם שקם איזה תרומה של אידיאל, הם הולכו מסירת נפש. על אידיאל שלהם. אבל זה לא מסירת נפש. יהודי הולך על כדי שהשם זה לא אידיאל. וזה מה שמסבירים בתניא. לפי לקל שבקל הם בויסי נפשו, לא מרגישים קל שבקל, שקל שבקל יהיה לי אידיאל, וכל החיים שלו הולך נגד אחר, כמו לנצחות. אבל בכלל הוא הולך מסירת נפש, כי זה לא אידיאל. טוב, עוד מחר אנחנו נמשיך עם הסיכומים, תוכלו לב את הסיכומים, ואחר כך נתחיל את ה...